ואני אומר אני קובע פסקנות שלא הייתה שום סרבנות זה, זה תעלול ורבלי שנועד להכפיש את המחאה אלה מתנדבים מה שהם הודיעו הם הודיעו שהם ישעו את התנדבותם אם וכאשר יופר החוזה איזה חוזה? החוזה הבסיסי בין אה, לוחם לבין <laughs> ממשלה דמוקרטית החוזה אומר שאנחנו מוכנים להיהרג בשירות, במשימות, בשירות ממשלה שאנחנו חולקים על כל עמדותיה, לא הצבענו בשבילה ואנחנו חושבים שהיא טועה אבל היא אה, ממשלה דמוקרטית שנבחרה כחוק והיא לגיטימית. אנחנו לא מוכנים להילחם ולהסתכן ולהיהרג בשירותו של דיקטטור גם אם הוא עטוף במליצות אה, מלוקקות ובהרבה ליקוקים מסוגים, מסוגים אחרים. אני מוכרח להודות שאני גאה בכל האנשים האלה שלקחו לעצמם את האחריות, זו לא אחריות פשוטה זו לא התלבטות פשוטה, זה אנשים שמחוברים עמוקות למה שהם עושים והודיעו שהם משעים את התנדבותם ברגע שהם יבחינו שיש בפועל דיקטטורה. הם גם הראשונים ש... אני שזה... אמרתי, אני, שזה... אני שזה אמרתי מראש, נכון, אני אמרתי מראש, לא לאחר מה מראש אמרתי, אל תדאגו למלחמה, הרי כבר אז העלו אותם. מה יהיה במלחמה? אמרתי, אל תדאגו, מלחמה, הם יהיו הראשונים לרוץ לקוקפיטים, לרוץ לחגור ולנשק שלהם, לרוץ למקלדת של הסייבר, ולהיכנס לחימה. אין מקום לדאגה, ואלה שלא קוראים להם הם אלה בדיוק, כשאני עוד אגיע לזה, שהרכים לנשק במרכז התמונה שמילאו את החלל שהשאירה הממשלה בחוסר התפקוד שלה. ברור שלהיחלשות הנגלית של החישוקים בחברה הישראלית, כתוצאה משנה כזאת של מחאה של מחלוקת או מאבק כנגד דיקטטורה בהתהוות יש השפעה לצורה שיריבינו תופסים את מדינת ישראל ואת יכולותיה אבל השאלה היא מי, זה, מי אחראי לזה ואני פובע חד משמעית שמי שאחראי לזה זה מי שמניע את השרשרת הנסיבות האלה זה מי שמחליט ליזום הפיכה משטרית באופן בניגוד לכל הבטחותיו במערכת הבחירות בניגוד לצורך האמיתי של ישראל בצורה שאי אפשר לטעות בה ערוץ שהיא מובילה אליו ולא, בנסים, ולא במוטיבציות שמאחוריה שבתוכן הצרכים אישיים פרטיים לחלץ מהמשפט לאיים על המערכת, <אח> המערכת <אח> של עצמאות על מערכת הפרדת רשויות וכן הלאה מי שאחראי הוא מי שעמד בראש במקרה הזה ראש הממשלה לצידו לוין ורוטמן ואולי עוד כמה אנשים ב... ברקע מקהלת אבל הם הרבה פחות אחראים ממי שמבצע את זה בסוף כפעולה אה, שלטונית אה, אלה אחראים ולא אזרחים שלא מוכנים לקבל את אה, חילול ערכי מגילת העצמאות ואת הניסיון לרסק את שלטון החוק מנהיג ראוי לא נותן למדינה שהוא עומד בראשה להיחלש ככה כשהוא מוזהר שוב ושוב בפני המשמעות של מה שהוא עושה.